לא לדחוף אותי. יופי, אנחנו כמעט בסוף. יאללה, עולים למעלה. מה? זה לא הגיוני. הופ. הופ. יאללה, עולים. ויש, ניצחנו בפעם הראשונה. וואי, איזה מסכן הוא, תראו, הוא לא מצליח. טוב, בקיצור ניצחנו. היה ממש כיף. נעשה כמה קיבלנו, בואו נראה. לא כבר, תצליח. בוא אליי, נזכה לך. בוא אליי. יופי, הצלחנו. בואו נפסל. ומי נשאר?